אחד הדברים שאני זוכר על עצמי בתור ילד, הוא שהיה לי דמיון מאוד מפותח. הייתי מסתכל על דברים ופשוט מחיה אותם. הייתי יכול להיות חוקר בג'ונגל, או אסטרונאוט בחלל. כי כשאתה ילד, אתה לא צריך כלום חוץ מאשר דמיון מפותח. אבל אז, אתה נכנס לחיים האמיתיים, עובד מחוב לחוב, ממינוס למינוס. וכשאתה לא עובד, אתה רואה חדשות, אסונות ומלחמות. עד שיום אחד, קרן של אור נוגעת בך. ומזכירה לך שהעולם שלנו קסום. ולא רק שהוא קסום, הוא גם אמיתי. הוא מיוחד. הוא מרגש. הוא עוצר נשימה. הוא פשוט מחיה אותך כל פעם מחדש. וגורם לך להבין שהאמת היא לא המרדף, החששות והפחדים. האמת היא כאן ועכשיו. ועכשיו כשתסתכל על אותו פרח, תיזכר שוב מחדש ליהנות מהדברים.